שיכול לרפא נשמות עירומות בשבע תווים. לקחתי את המניות, עשיתי אותם מניות, הפסקתי לספור חטאים, שמעתי אתה עורך דין, תיקון בלילות הקרים, איך בכיתי לך. לך תבין את איש הפלא ולא תמצא, כי אין כאלה 148 איש האלוהים, ועד שלא תטוס אליו אף פעם לא תבין. כל יהודי הוא בן של מלך, עשוי מאבנים טובות, טלית שכולה תכלת, והייאוש הוא לא קיים, תזרוק את השכל. אם תחפש עצה תקשיב לאיש הפלא.